ידוע שהממבייז מסורס היה הרוע. איש עם ישראל הלך במדבר, זה היה דבר ראשון מנציץ קדושה. עצם כל מה שעם ישראל הלך במדבר, היה פושט להכין את העולם לגאולה. מה זה מדבר? מדבר זה נוחש, סורו ועקרוב, גימל קלפסת מייס. אשלי יושב אודם שם, ארצי ובויה, בלי מוי, זה מדבר. הלומדים בפשיט של מקרה, אז המדבר היה עונש, פשוט חטאו. עוד נשאר במדבר, בואים שונו. טלטלו שם, בפני הרי. אבל בפני סניונים, זה היה מכוון מלמיילה. אז אם לא היו, עם ישראל עובר את המדבר, בואים שונו, לא היו אפשר לנו לברר את העולם. אנחנו כל הזמן בבירורים, מבררים את העולם, להכין את העולם ביס המשך, זה היה תכלס, כן? המטורת של כל הבריאה, לקח ניברי מתחלוסוי, בירורים. אז כדאי לברר את העולם, אז מדבר הוא מסמל את הקליפה, סי הקליפה, נוחש, סורה ואקרוף, שזה הגים לקליפס תמייס, דאמוס הוא לובר שם, בירו את עולם. זה חיובי, אני חיובי בתכלס, בתכלס החיוב. ממש מן הקוצה לקוצה, הפך משלומדים פרש הפושט בחומש. עוד בחיצוני זו חטא, אבל מאחורי חטא, יש פה קוונה, קוונה עליונת.